דוח מקורות ושימושים זה דוח שבאמצעותו אנחנו יכולים לייצג את התוצר ואת השימושים של התוצר. יש לנו מספר שימושים קבועים לתוצר, ואנחנו מייצגים אותם באמצעות אותיות מוסכמות. אז למשל, את התוצר אנחנו יכולים לייצג באות Y. האם זה תוצר נקי או תוצר גולמי, זה תלוי בהשקעות. אם ההשקעות הן השקעות גולמיות, התוצר הוא גולמי. ואם ההשקעות הן השקעות נקיות, התוצר הוא נקי, אז Y מייצג את התוצר. C מייצג את הצריכה הפרטית, G מייצג את הצריכה הציבורית, I זה את ההשקעות במשק, אקספורט, ייצוא, אימפורט, יבוא. איך נראה דוח מקורות ושימושים? מצד אחד יש לנו את המקורות, המקורות זה התוצר והיבוא. מצד שני, השימושים של התוצר הם הצריכה הפרטית, הצריכה הציבורית, ההשקעות והייצוא. אנחנו גם יכולים לרשום בדרך נוספת את דוח מקורות ושימושים. אם נעביר את האימפורט צד, אז נקבל בשימושים יש לנו אקספורט פחות אימפורט, ואז בצד של המקורות יש לנו רק תוצר שזה ה-Y. אז למעשה זו משוואה מרכזית שבאמצעותה אנחנו יכולים לאמוד את התוצר של המשק. אם אנחנו רוצים לדעת מה התוצר, אז התוצר יכול להיות שווה ל-C ועוד G ועוד I ועוד G ועוד אקספורט פחות אימפורט. לביטוי של אקספורט פחות אימפורט אנחנו קוראים עודף ייצוא. אז צריך לשים לב האם יש לנו נתונים על הייצוא, האם יש לנו נתונים לבד על היבוא, או האם יש לנו נתונים על עודף הייצוא. עכשיו נציב את הנתונים שיש לנו בשאלה, ונראה איזה נתון חסר לנו. למעשה זה משוואה עם נעלם אחד. נציב את הנתונים, אז יש לנו Y שווה לפי הנתונים ל-501, 198, 501, 984, 385, הצריכה הציבורית היא 151, 606, ההשקעות הגולמיות במשק 84, 818. אם נחבר את היבוא ואת הייצוא, נקבל 501, 984 ועוד 222, 586. המקורות 724, 570 מיליון. זה גם צריך להיות צד הזכות. המקורות חייבים להיות שווים לשימושים. נתון לנו ש-C שווה 295, 385, G שווה ל-151, 606, I שווה 84, 818, לכן הייצוא שווה ל-192, 761 כדי לקבל בדיוק 724, 570. כלומר, Y ועוד IM פחות C פחות G פחות I שווה לאקספורט. ההשקעות במשק גולמיות, התוצר הוא גולמי. שהשקעות במשק נקיות, התוצר הוא נקי.